שלום לכולם, אני מאוד מרוצה שאתם באתם היום להקשיב דברים שהם, אני חושבת, כל כך חשובים לנו לדעת, להבין, ואני חושבת שאתם נמצאים במקום הכי נכון, ואני אומר את זה לא בגאווה. אני אתן להבין למה אני חושבת ככה. למה זה מקום הכי טוב עכשיו שאתם נמצאים פה בשבילכם. בגלל שזה מקום איפה שאתם מקובלים מהכל הלב, איפה שמוכנים להבין אתכם, שאני, כל הכוונה שלי, כל המאמרים שלי, כל המסר שלי, בשביל לתת להבין לבן אדם, לכם עכשיו, שתמיד יש לנו אפשרויות להיות שמחים, להיות יותר בדרגה יותר גבוהה בחיים ממשהו אנחנו נמצאים עכשיו וכאן. אני התחלתי לדבר על מקום הזה, במה הוא טוב, במה הוא מכובד. בשבילי הוא הכי מכובד. תמיד יש לי פה כוס מים, אני לא אתייבש, אני לא אהיה שבע. יש תמיד עוגות, עוגיות, יש פרי, יש מה שאת רוצה. את יכולה לשבת לקרוא, את יכולה לשבת לכתוב. יש כל התנאים שבן אדם יכול להוציא מהלב מה הוא רוצה, מה הוא חושב, במה הוא עצוב. בסך הכל מישהו בא עצוב, צריך לצאת מפה עם לב שמח. תגידו שאין חוכמה בעולם, יש חוכמה בעולם. יש כמה דברים שבספר כזה קטן, אם לקרוא כמה יש חוכמה, כל ציטט זה חוכמה. נגיד, פתחתי, כל בן אדם שהוא דואג על העתיד, כבר מרגיש שהוא לא מוצלח, שהוא אין לו מזל. זהו, אין לו מזל. אין לו עתיד כל כך כמו שהוא רוצה. נו, אז כל בן אדם שחושב לעתיד הוא כבר עצוב. אז למה? בגלל שזה הוא חושב מה יהיה, מתי זה יהיה. עכשיו אין לי זה. זה אני רוצה לעתיד הבא. אחרי שנה, שנים, 20 שנה. אז היום אין לי זה. עכשיו וכאן אין לי, אני עצוב. הרצון לקבל עכשיו וכאן, ורק לחשוב שאני צריך להשיג זה. צריך לעשות מאמצים, לעבוד קשה, לחשוב, לעבור ניסיונות, הכל עושה בן אדם עצוב. למה? אין לנו סבלנות? האם אנחנו באמת משיגים את זה? בזכות כן עבודה קשה, בזכות לעבור גם קושי, הכל. מה מפריע לנו לחשוב שאם אנחנו נעשה וכן נצליח? למה צריך לחשוב עוד לא עשיתי כלום? וכבר אני עצוב שאני צריך את זה להציד. אז ולא יהיה לי, מה? על מה אני מדברת עכשיו? זה נקרא אמונה, אנחנו מאמינים לעצמנו, זה נקרא ביטחון עצמי. אנחנו כל כך בטוחים שבאמת יכולים להשיג את זה. למה שרק לחשוב לעתיד? זה כל כך מדאיג אותי, זה כל כך עצוב לי. אבל יש תשובה, האמת. יש. אם זה קיים דבר כזה, הוא לא סתם קיים. יש סיבה לזו. לדבר הזה יש. זה לא בגלל שאני באמת
לא בנוי להצית או משהו. לא, זה בגלל שאנחנו באנו לעולם הזה, עם משהו אנחנו צריכים להבין שאף פעם לא יהיה לנו קל להשיג עתיד שלנו. אף פעם לא יהיה לנו שום דבר קל. לא ללמוד ולא לעבוד ולא למצוא דרך ולא להחליט איזה דרך. שום דבר לא יהיה לנו קל. למה לא קל? בגלל שכבר נולדנו עם מזל שלנו, שהוא לא מזל רע, אם אנחנו כן עוברים קושי 1, 2, אנחנו מרוצים, יש מזל טוב. לא, אנחנו נולדנו עם במצב שיש לנו קרמה, שנולדנו שצריך לקחת בחשבון שלא הצלחנו פעם לעשות משהו צריך, ועכשיו כן צריכים להצליח. פעם נכשלנו על זה, לא היה לנו כוח, לא אמונה, לא ביטחון עצמי, נפלנו כבר על זה. אבל בגלגול הזה, עכשיו וכאן, חייבים להצליח. זאת אומרת, העתיד שפעם, זה עתיד זה עכשיו, אני נמצאת, שפעם זה היה נראה לעתיד, וכאילו נכשלתי, לא הגעתי לעתיד שרציתי. אז זה עצוב, נשאר לי. כמו שלבן אדם משהו לא עבר בבגרות, בגיל בגרות. הוא יכול להיות בין 40, 50, לא חשוב, משהו לא עבר בבגרות. הוא עכשיו קושי עובר. והוא עדיין אין לו ביטחון, אין לו זה, אין לו כלום. בגלל שהוא עוד לא עבר. בגלל שהעתיד, אפילו שפעם היה בשבילו זה עתיד, היום הוא עתיד הזה עצוב לו. עצוב. אז מה לעשות במצב כזה? מה יכולים לעשות במצב כזה? אז מהראש לקבל הכל כמו שיש. קשה קצת עכשיו, ככה צריך להיות. אני פתאום מטומטם, מה אני עשיתי? איזה מטומטמת אני, ביי. אני אומר שאני צריכה כל הזמן להיות חכמה. יש דבר כזה בכלל בעולם קיים, שבן אדם כל רגע יכול להיות חכם. בשביל מה הוא צריך להיות פה? מה הוא צריך להיות פה אם כל הזמן הוא כל כך בסדר, כל כך חכם? לא קיים דבר כזה, לא יכול להיות. הוא חייב פעם להיות מטומטם, פעם סתום, פעם סגור, פעם עצוב, פעם... חייב, הוא לא יכול להיות מושלם. אם הוא מושלם, מה הוא עושה בעולם הזה בכלל? אין לו מה להשלים בכלל. עכשיו אנחנו באנו לכאן, לעולם הזה, להשלים במשהו. שקודם, מתי שקודם, לא היה לנו השלמה כזו, לא היה לנו כוח להגיע לזה, לא היה לנו הבנה של להגיע לדבר כזה. היום אנחנו עומדים שכל משהו פעם היה לנו קשה לעשות, אנחנו לא רק צריכים לעשות, יכולים לעשות, חייבים לעשות, אבל גם יש אפשרות לעשות. מישהו בא לכאן ללמוד, תמיד אני פותחת קודם כל אפשרויות. אם אני אדבר עם בן אדם ויתן לו רק תיקון, ותיקון נכון ודרך מה זה, דרך טובה, הכל, בלי פתיחת אפשרויות, הוא תגיד, בסדר, יפה, הכל טוב, יפה, אבל איך אני עושה את זה? איך? אז דבר הראשון, אני פותחת דרך איך לעשות, שכן יש אפשרויות. למה כן יש לנו אפשרויות? בגלל שאני לא נמצאת בעולם הזה לבד. אם אני אהיה לבד בעולם, אז אין לי אפשרות. כל בן אדם שהוא בודד והרבה זמן וזה, אין לו אפשרויות, אין. כל אפשרויות, אני עם קהל, אני עם אנשים, אנשים פותחים לי אפשרויות. כמה שאני יכולה להיות חכמה, כמה שאני נכונה,
לב טוב, שום דבר לא עוזר. אם אני לא רואה את האפשרות שמישהו יכול להתקרב עליי, שאני יכולה להתקרב עליו, שאני יכולה להשקיע, הוא יכול לענות לי בטוב לב שלו גם, שאני עושה קשר טוב, אז יש לי אפשרות שאני מצאתי שותף, שגם הערכים שלי מסתדרים עם ערכים שלו. אם לא, אני עוזרת לו להבין למה אני נותנת ערך לדבר הזה, למה כדאי לו גם לשים לב על דבר הזה, עד שהוא יהיה שותף איתי. שותף לא יכול שיש לו ערך לדבר זה, ויש לי ערך לדבר הזה, והוא יהיה שותף שלי. לא יכול להיות דבר כזה. אז כמה אני צריכה לעבוד על בן אדם שנראה לי שהוא יכול לעזור לי, להשקיע בו, לפני שהוא עזר לי, אני צריכה להשקיע בו, שהוא תבין למה אני נותנת ערכים, ושכדאי לו גם לקבל, או שאני אקבל ערכים שלו, וככה אנחנו יכולים להסתדר ביחד. עד שאין לי שותף, כמה שאני יכולה להיות נכונה, כאילו טובה, הכל טוב ויפה, זה סימן שאני נכשלתי בתקשורת. זה לא משנה כמה אני בפילוסופיה גבוהה, במטרה גבוהה, הבנה גבוהה, ומעשים טובים כלפי חוץ, כולם זה כולם. תעשי קשר עם בן אדם אחד שאת עושה איתו ממש קשר טוב, שהוא מבין אותו, שאת מבינה אותו. כן, ואני ככה יכולה להגיד שעסקתי מטרה שלפחות מישהו אחד בן אדם בעולם מבין אותי, ואני מסוגלת להבין אותו, שזה גם קשה. זה גם קשה להבין לפחות בן אדם אחד בעולם מהאלף עד תו, קשה מאוד. כמה שעוד פעם אתה חכם, כמה אתה טוב, כמה נכון. בכל מקרה זה קשה להבין. למה? הוא לא כמו שאתה, הוא שונה. הוא בן אדם שונה וגמרי, הוא בן אדם אחר, ואת צריכה עם כל שוני איתו, עם כל אחר, להסתדר איתו, להגיע לפשרה, להסכמה איתו, ועל יד הערכים, ולהכין איתו מקום טוב ויפה, איפה שאתם יכולים לעבור זמן בנחת, בלב פתוח, כמו שאני נמצאת פה על יד השרונה, ולא משנה כמה יש לנו לפעמים שאני מסכימה, לא מסכימה, לא חשוב. אם אני לא מסכימה, אני בקלות יכולה להגיד לא, אני לא מסכימה, זה לא ככה. היא יכולה, זה הכי חשוב, שלב פתוח, שרצון פתוח, הכל פתוח, אין משהו הביא לי קושי לביטוי, ולי חשוב, אני תמיד היה לי קושי בביטוי. ואם אני אומרת ככה, בצורה כזו או לא בצורה כזו, ומבינים אותי, רק שיכולים להסכים לא להסכים, זה דבר גדול בשבילי. למה שעכשיו אני מדבר את זה בזכות גם שאנשים באו אליי, דיברו איתי, אני דיברתי איתם, בזה יש לי התפתחות, עזרו לי כאילו, בגלל שהכי חשוב והכי קשה היה לי האמת לדבר, שהבינו אותי על מה אני בכלל מדברת, שזה קשה היה לי להבין שאני לא כמו כולם, שאני יכולה לדבר על דברים שכבר מובן מאליו, בשבילי הכל מסודר שככה צריך להיות, אבל אנשים לא מבינים, לא ידעו, והיה לי קשה אפילו להבין שאני צריכה להסביר להם על זה. אז ישר בעניין, ישר זה, היה לי קושי. אז עכשיו אני רוצה להגיד, לפי שאתם תשמעו עכשיו על מים ומה אני מדברת ועל מה, אם אתם תבינו ותגידו שהוא יפה, אולי דיברתי משהו טוב, אז בשבילי זה התקדמות גדולה. בגלל שאני אישה שיש לי קושי
בביטוי. ועדיין אני חושבת, יכול להיות שכן. אז אני מודה לכם, אם אתם הקשבתם בי, אז אני חושבת שכבר לי עשיתם טובה, שהביטוי שלי מקווה שיהיה מתאים לכם, ואני רוצה לשמוע האם באמת זה ככה. האם אתם יכולים לענות לי ולהגיד מה הבנתם, מה חשבתם, אני אהיה מרוצה מאוד. תודה רבה לכם. אני מקווה שתענו לי ותנו לי תשובה. תודה רבה.